אוקיי, טוב, בואו נעשה קצת פוליטיקה עכשיו. סגן שר הבריאות היה כאן קודם, והוא תקף את יושב ראש ועדת החינוך של הכנסת, חבר הכנסת רם שפע, על כך שהוא פופוליסט וחסר אחריות. אז חבר הכנסת רם שפע כבר הגיע כדי להגיב. זה היה באמת מתוכנן בלי קשר. אבל בוקר טוב לך, אדוני. בוקר טוב, אטילה. בוקר שמעת טוב. את סגן השר, אני מניח. הוא אומר, פופוליזם, פוליטיקה, עושה פה דאווינים על הציבור. בגללכם התחלואה תמשיך. אוקיי, אם ככה סגן השר בוחר לתקוף אותי, כנראה שאני עושה משהו טוב. מכיוון שבמשך כמה חודשים, באופן מאוד עקבי, אנחנו אמרנו בוועדת החינוך, ואני מוביל את הקו הזה לאורך כל הדרך, לא סוגרים את מערכת החינוך גם בסגר. בעיניי, זה היה התפקיד של שר החינוך לעשות ביחד איתי, ולזעוק את זעקת התלמידים בישראל, שלא משנה באיזו סיטואציה, לא סוגרים. ברגע שאתה שופט כל דבר במדינת ישראל, אך ורק לפי הנתונים של מה זה יעשה, ומתייחס למערכת החינוך כמו לשאר האספקטים בחיים, אז אפשר להתווכח על זה. אבל בעיניי, חבר הכנסת שפע, כשאתה אומר את מה שאתה אומר עכשיו, אתה הסתכלת, בדקת את מה שקרה באירופה, ראית מדינות באירופה שבעצם עשו סגר, והשאירו את מערכת החינוך פתוחה לגמרי, וחזרו למצב תחלואה עוד הרבה יותר קשה ממה שהיה לפני כן. כלומר, על סמך מה אתה מבסס את מה שאתה אומר כרגע, שאתה אומר סגר עם מערכת החינוך? קודם כל, אתה מבסס את מה שאתה אומר על שלוש או ארבע מדינות, אבל תסתכל על כמובן, תמיד נוח לנו להשוות רק לגדולות, שזה מסתדר איתנו, כן? אבל העובדה היא שיש פחות, לדעתי, אתה מוזמן לבדוק אותי, מ-15 מדינות בעולם שסגרו את מערכת החינוך שלהם לגמרי. זה אומר שהרוב המוחלט של המדינות לא סוגרות את מערכת החינוך. עכשיו, בוא נגיד משהו משמעותי. הקורונה הזו גרמה לכל העולם לקבל החלטות של מה יותר חשוב לי, נכון? מתווכחים על מסחר, מול חינוך, לא, מתווכחים על טייק אווי. חבר הכנסת שפע, אנחנו מדברים המון על דאטה. אז פרופסור כהן הזכיר את זה קודם, שההחלטות שמתקבלות כאן, אולי גם בדרג הממשלתי, אבל גם בדרג הפרלמנטרי, הם לא החלטות שמתקבלות על סמך דאטה. האם אתם, לפני שהצבעתם בעד מהלך כזה או אחר, ביקשתם נתונים מדויקים. תגיד, אוקיי, זה הנתונים, אשמח זה אני מקבל את ההחלטות שלי. בהחלט, אני רוצה להגיד, אנחנו צריכים לקבל בעיניי, אני כנבחר ציבור, ובטח כיושב ראש ועדת החינוך, כאבא, כאיש חינוך, צריך לקבל את ההחלטה שלי, משני שיקולים שמשתלבים ביחד. הנתונים הבריאותיים והצורך החינוכי. אני הסתכלתי היטב. השקף הראשון, במצגת של משרד הבריאות, אומר דבר מאוד פשוט, שימו לב, ואני מוזמנים לאמת את שר הבריאות או את הסגן שלו עם הנתון הזה. מערכת החינוך, לאורך כל הדרך, לא משפיעה, לא מורידה ולא מעלה את התחלואה במדינת ישראל בשאר האוכלוסייה. גם בסגר וגם כשאין סגר. אז למה לא נלחמתם על זה שהמורים... למה לא נלחמתם על זה שהמורים יקבלו חיסונים? אנחנו דנו פה הבוקר במערב הפרוע הזה, שכל אחד, קרמל שם מחליט א', תל אביב מחליטה ב', כל אחד עושה מה שבא לו, קיש מאיים על אנשים שיפסיק להם את החיסונים אם בכלל יעשו את זה. למה בזה לא טיפלת? אז טיפלנו. אם כבר פתחת את כל בתי הספר. רגע, טיפל, אנחנו עושים כל מה שאנחנו יכולים בנושא הזה. לצערי, שם אין לי את המנדט, אני לא יכול להחליט מי מתחסן, אני יכול להחליט אם המערכת נפתחת או לא. אבל מה שכן, אתמול שיגרנו מכתב לנחמן אש, ואני רואה, אני מקווה שכבר יש שינוי בעניין הזה. אחד, זה לאפשר ליהודה א' י' ב' שעכשיו ניגשים לבגרויות ללמוד גם בערים האדומות. זאת החלטה שהייתה יומיים לפני זה של הממשלה, כלומר אני לא משנה את המדיניות שלה בהקשר הזה, אני מצפה מהם להביא את זה אליי כבר מחר כדי לאפשר את זה. והשני, לחסן כמה שיותר מהר את צוותי ההוראה. פה למשל אתה מתייחס למשהו שאנחנו כבר יודעים, שהוא גם מגובה בנתונים שהוא האמת שיהודה א' י' ב' קבוצות הגילים הגדולות יותר בהחלט גם נדבקות וגם מדביקות, ובטח כשהמורים לא מחוסנים, זה נלקח במערך השיקולים שקיבלתם את ההחלטה הזאת. אדיר ידידי, גם כשמשאירים את המסחר או שמאפשרים טייק אווי, כולם מבינים שיש את זה השפעה, גם כשיש תחבורה ציבורית מבינים שיש השפעה, ועושים מידתיות, מקבלים החלטה במדינה מה אני פותח ומה אני לא פותח. אני חושב שמי שעכשיו ניגש לבגרויות, ובואו רגע נגיד את האמת חברים, במשך חודשים אדירים הילדים והילדות בישראל משלמים מחירים ששנים נצטרך להתמודד איתם. בתור אבא לשניים, אני מאוד שמח שאישרתם את הגנים ואת בתי הספר פתוחים. אני מבסוט מזה, אני בטוח שיש פה עוד כמה אנשים באולפן הזה שמרוצים מעניין הזה. השאלה היא איך מדינה יכולה למשול, איך ממשלה יכולה למשול, כאשר כל החלטה שהיא מקבלת מגיעה אליכם לכנסת, ואתם הופכים אותה. אני שמח שאתה אומר. אז באה הממשלה ואומרת, סליחה, אנחנו עצינו א', עשינו סגר מסוים, וקיבלנו סגר אחר לגמרי, שבאים המומחים פה, שני רופאים, שלושה רופאים, כבר אומרים, בואלה, זה פייק, זה בדיחה. קודם כל, אם אתה שואל אותי... בזבוז זמן וגם מרסקים את העסקים. אם אתה שואל אותי, ככה הדמוקרטיה שלנו צריכה להתנהל. הממשלה תפקידה לקבל החלטות, אבל הכנסת תפקידה לפקח עליה. קראו מה, לי... לעשות סגר בלי סגר? לא, אבל כאילו, אתה יודע... לעשות סגר שבו אתה סוגר את העסקים, אבל התוצאות הן אפס? לא, אבל כשוועדת החינוך מקבלת החלטות שונות מהממשלה, אז אומרים, קוראים לנו מורדים.
עזוב, כינו אותי מורד בהקשרים אחרים, את זה אני מוכן לקבל. אולי נדבקת במרידות. לא, תראה, לאורך חודשים, עטילה, אמרנו שזאת העמדה שלנו, להשאיר את המערכת פתוחה. וכשוועדת חינוך בכנסת משנה החלטה של הממשלה, כריבון, שאמור לפקח לממשלה, זה תפקידה, זה לא קורה כל יומיים. הפעם האחרונה שעשיתי את זה, אני בוועדה, היה לי בערך לפני חודש וחצי, עם הלימודים בחוץ, וכן, ככה המדינה מתנהלת, יש כמה רשויות. הם מתווכחות ביניהם. אבל אתם הלכתם גם על ה' ו-י', הרי בסוף המערכת הייתה פתוחה ברובה, נדמה לי. שני שליש. כי ככה הממשלה החליטה. ואז באתם ואמרתם, לא, סליחה, גם ה' ו-י'. נכון. כי מה? מה בדיוק היה? בוא תסביר לנו מה הייתה הלוגיקה שעמדה בהחלטה שלכם. בגלל שאני, כאבא, כאיש חינוך, כיושב ראש ועדת החינוך, חושב שלא צריך להיות הבדל בין ילד בכיתה ד' לילד בכיתה ה', הרי לפני שלושה חודשים הוא היה בכיתה ד'. אני חושב שחינוך צריכה להיות החלטה. כן, אבל אתה מסכים איתי שכיתה יוד, ילד בכיתה יוד, פתוחה. ילד בכיתה יוד שסובל כבר חודשים. הוא יותר מדביק מילד בכיתה ב', זה בטוח, נכון? נכון. אני אבדל פה רגע עם המומחים. אני מכיר גם את הנתונים. נכון, אנחנו נתיר, אוקיי, יפה, אז על זה אין ויכוח. אז אתה לוקח פה סיכון, אתה מהמר. אתה אומר, אם אני פותח את יוד, יכול מאוד להיות שיודניקים יידבקו. אני אגיד לך מה הפער, למה אני לא מהמר בכלל. בגלל שמשרד הבריאות בעצמו אומר שהוא לא מצליח להוכיח שאם הילדים נמצאים בבית הספר, הם מדביקים ונדבקים יותר מאשר כשהם בבית, מכיוון שאנחנו יודעים שהם בבית, אז הם בתוך הבית, והם פוגשים את ההורים שלהם, והם יוצאים החוצה לשחק. לכן, לאורך כל החודשים האחרונים, אז אתה ישן בשקט בלילה. אתה ישן בשקט ורגוע. לא רק שאני ישן בשקט, אני ישן הרבה יותר שלם עם עצמי. אני רואה את התגובות של הציבור, אני רואה כמה שהציבור צמא למישהו שיסתכל עליו. זה קוראים פופוליזם, by the way. אתה ברמת, בתור פרשן פוליטי, אני אומר לך, בזה, על אם מישהו אחר היה עושה את זה, היינו קוראים לו פופוליסט, הנה, זה פופוליזם, הציבור אמר, אתה יודע, גם הטוקבקים, בוא תראה, אני אלך לטוקבקים, גם הם אומרים לך שאתה תותח. אתה צריך לעשות... השאלה אם עשית את הדבר הנכון ברמה הרפואית, זאת השאלה הגדולה. זאת השאלה היחידה שמעניינת אותך? לא, זאת אחת השאלות המעניינות. השאלה היא השינוי בין הרפואי לחינוכי. וסגרתי עכשיו אלפי חנויות, אנחנו הבינו פה אנשים עם דמעות בעיניים לפני יומיים בשידור חי, סגרו את החנויות, אמרו, אני לא פותח יותר בחיים שלי. בחיים שלי. עם מורה לא מחוסן, ובלי מורים מחוסנים. אתה יודע למה הם בסגר? למה לא נלחלתם על החיסונים? זאת השאלה. אנחנו נלחמים, זה לא בשליטתי. מה זה לא בשליטתך? על זה הייתם צריכים להפוך שולחן. לי אין את המנדט. לפתוח את כל מערכת החינוך, אני בעד, ואני איתך, ואני מוכן לך כפיים, הנה, תהיה מרוצה. אבל זה שדוקטור דודקביץ', אם הוא מחסן מורים עכשיו בנתניה או בחדרה, הוא יחטוף על זה, איפה? בחדרה, נכון? הוא יחטוף על זה בומבות מסגן השר שמאיים עליו. בזה לא טיפלתם. בזה לא טיפלתם. עטילה, ידידי, אין לי מנדט לגרום לממשלה להחליט את מי היא מחסנת. אני מצטער, הלוואי והיה לי את המנדט הזה, אבל זה שר החינוך יכול לעשות. זה מה שעשיתי. הצעתי להם את המודל, דיברנו על זה בוועדה, שלחנו אתמול מכתב. אני רוצה, כן, חשוב לי להגיד לסיום. אתה כל הזמן, המדינה צריכה להחליט את ההחלטות לפי כל הפרמטרים, הבריאותי. לצד החינוכי, לצד הכלכלי, הרי שאתה רואה עסקים קורסים. אגב, בוא נגיד את האמת. אחת הסיבות שאנחנו נמצאים במצב הזה, זה גם בגלל שלראש הממשלה נוח כל הזמן לסגור את המערכת, ובשלושה ימים... מה הוא מבריח מזה? פעם אחת אני רוצה להבין את הלוגיקה, אתה יודע, גם אנחנו הידדנו את זה כל הזמן. מה הוא מרוויח מזה? תן לי רגע להבין. הוא מקריס אלפי עסקים, הוא מעצבן את כל הציבור, כולם מקללים אותו על הסגל הזה של ילדים בבית ואנשים בבית. מה הרווח? קודם כל, בוא נגיד את האמת. מה הרווח הפוליטי? אני אומר לך פעמיים. א', ראש הממשלה, במשך שנים וגם עכשיו, לא מתייחס לעסקים קורסים. זה לא מעניין אותו המיקרו-כלכלה. כל מה שמעניין אותו זה המקרו של מה הנתונים שיגידו עלינו ב-OECD, או לא חשוב, או עוד גופים בינלאומיים שבודקים אותו. זה פשוט לא מעניין אותו שהעסקים קורסים. הנה עובדה, המענקים שחולקו לא באמת חולקו כמו שצריך לעסקים, אלא איזה משהו כזה הכי פופוליסטי שאפשר. זה דבר ראשון. דבר שני. אותו דבר אגב, אפשר להגיד עליכם. בסדר, אפשר להגיד מה שרוצים. כמו שאתה כבר לא מתמודד נדמה לי. אני אמרתי את זה. אתה סיימת עם הפוליטיקה, אני מניח. לא? לא. לפי הבנתי. לא? סגן השר קיש אומר הבוקר שהקריירה הפוליטית שלך הסתיימה. זה מה שאומר. בסדר, גמור. אני לא אתווכח. בני גנץ לא בדיוק. אני לא אתווכח. אני לא אתווכח עם סגן השר על פוליטיקה. אני יודע שאני מסתכל על עצמי ברמרה ויודע שאני הגון כלפי עצמי, וכשהוא תומך בכל השיקולים האישיים של נתניהו, נראה לי שהוא יותר צריך להסתבך. אני בימים הקרובים אגיד מה אני הולך לעשות, אחרי שאני אשב עם בני גנץ בארבע עיניים. עוד לא ישבתם? אני, ישבנו שיחה מאוד קצרה. לא, כי אתה, השניים לפניך כבר קיבלו כרטיס החוצה. השניים לפניי לא קיבלו כרטיס החוצה, הייתה החלטה משותפת, מן הסתם, לאור הסיטואציה, גם של מיקי וגם של אסף זמיר, שהם יוצאים מכחול לבן. הליכוד, סליחה, או עבודה או יש עתיד. הליכוד קצת פחות. סליחה, או עבודה או יש עתיד. אבל רגע, אתה במגעים עם מפלגה אחרת? כחול לבן כנראה לא על הפרק מבחינת. כולם מדברים עם כולם עכשיו, אתה לא צריך להיות מופתע מהעובדה הזאת. אבל אני, חשוב לי ההגינות בפוליטיקה הישראלית, ולכן עד שאני לא יושב עם בני גנץ בארבע עיניים, אני לא אגיד לאן דרכי. אולייט. כחול לבן יש לעתיד?
אני חושב שאם בני גנץ יקבל החלטה כאדם ישר והגון שהוא ממשיך בפוליטיקה הישראלית, הרבה דברים יכולים לקרות. יש ספק בעניין? כלומר, שהוא יכול להחליט שהוא פורש והספיק לו? אני מבין ממנו שהוא רוצה להמשיך, ואני רוצה להגיד משהו משמעותי. יש לי הרבה מאוד מחלקות עם איך שכחול לבן התנהלה בחודשים האחרונים, וגם בני גנץ יודע את זה. אבל בואו נגיד משהו הגון. האיש הזה הוא איש ישר, שכל השיקולים שהוא עשה לאורך החודשים האלה, גם כשנתניהו, כמו שראינו לכאורה, ניסה לסחוט אותו, ולאיים עליו, ולעשות הרבה דברים קשים, הוא נשאר אגון לצרכים הלאומיים, לא ניסה להכפיש את נתניהו ממידע שכנראה יש לו, אני ראיתי את זה כמוכם בעובדה. בעיניי, עדיין מדינת ישראל צריכה להסתכל על אנשים כאלה ולהגיד, אלו האנשים שאני רוצה שיצגו אותי, שהם ליברלים, הם דמוקרטים, והם לא שמרנים רפובליקנים שרוצים שאנחנו נהיה מדינות בלי זכויות לקהילה גאה, בלי לגליזציה, בלי תחבורה ציבורית בשבת. אבל אתה בעצמך לא מתכוון להישאר. לא, אני אומר, חשוב לי להגיד על האיש ואיך הוא מתנהל. יכול להיות שהמחלוקות שלנו... אז אל תמפוש אותו, תעזור לו ללכת הלאה, אתה יודע, תגיד לו, שמע, בני, אני רוצה להישאר. כמו בכל הקשר, גם פה יש מכלול של שיקולים, ברור לך שההצבעה האחרונה שלי, שעמדתי במתח. לא, היחסים בינינו... לא, זה לגיטימי, לא נגיד. היחסים בינינו, אני אגלה לך סוד, היחסים בינינו טובים. למרות כל הדבר הזה... הוא לא חש נפגע, תגיד, עליהם. אני חושב שהמילה הזאת לא שייכת למחוזות שלנו. אני אגיד לך מה אחר זה, הוא התבטא כלפיכם במילה בוגדים. אני הבנתי שזה לא מה שהיה, אבל השורה התחתונה החשובה, אני מכבד אותו, הוא מכבד אותי. ואני קיבלתי החלטה עם צו מצפוני, אני חושב שזה חלק חשוב בפוליטיקה הישראלית. חג שפע, יושב ראש ועדת החינוך של הכנסת, תודה רבה שהגעת אלינו. תודה רבה.